אנחנו מזמינים אתכם למשחק הגמר. שמעון רבינוביץ', אלוף ישראל 3 פעמים, לבוגרים, שחקן נבחרת ישראל במשך המון שנים. היום מאמן ראשי בגבעתיים ורכז הענף. אני עמרי בן ארי, אלוף ישראל הנוכחי, משחק בגבעתיים 18 שנה, התחלתי לשחק פה ומחכה לגמר. איסק אברמוב, מכבי רחובות 6 פעמים אלוף הארץ לבוגרים, לשעבר גם שחקן גבעתיים, לשעבר שחקן מכבי תל אביב. אני רונל דוידוב, שחקן במכבי רחובות בעונה שנייה, מקום שלישי בארץ בגילי 21, שחקן נבחרת ישראל בוגרים. דן סימון, שחקן קידום הספורט גבעתיים, אלוף ישראל לגיל 21 וסגן אלוף ישראל בוגרים. זה חלק מהטניס שולחן בישראל. עם כל ההפנינג של משחקי הגמר שערכו ב-9 למאי ברחובות וב-16 במאי באירוע גדול בגבעתיים, עם כל המשחק על תארים וכל מה שיהיה מסביב, חשוב לנו מאוד לציין, ואני כמובן מדבר בשם שתי הקבוצות, קידום הספורט גבעתיים ומכבי רחובות, שהמשחק הזה יהיה גם מעול בהרבה עצב וכאב על לכתו של חבר יקר לנבחרת ישראל, אלעד קופרברג, זכרו לברכה, ששיחק גם בקידום הספורט גבעתיים מגיל 10 וזכה פה באין ספור תארים אישיים וקבוצתיים. האירוע הזה יהיה גם מוקדש בליבנו מצד השחקנים, מצד כל המערכת, לזכרו של אלעד. מכאן אנחנו רוצים לחזק את משפחת קופרברג, שלא תדעו עוד צער, ואלעד, אתה תישאר בליבנו לעד.